תקשיבו ילדים, לשים את הכובע על הראש. יום שישי, היפלו השמיים והארץ וכל צום רם, ויחל אלוהים אלוהים את מלאכתו אשר עשה, וישבות מכל מלאכתו אשר עשה. ברוך אתה אדוני אלוהים, בורא פרי הגפן. אמן. אשת חיל זה לודה. אשת חיל. למה? נמצא. בנים נקרא. בטח בעלם בעלה. בשלל לא יחסק. כי מלא לא טוב ולא רע. ימי חייה. עשתה צמר ופשתים. טס וחפץ כפיה. הייתה כאוניות, ניות, סופר, ממרחק, תביא לחמה, ותקום עוד לילה, ותיתן ביתה, ותחוק לנערותיה, זממה, שדה ותיקחהו, ופרי ידיה, נעת עקרם, חגרה, ועוז מותניה, זרועותיה, טעמה כי טוב שכרה, לא ייתן בלילה נרה, ידיה שלחה בקישון, כל ביתה לבוש שני, מרבדים עשתה לה, שש וארגמן לבושה, יפה מאוד, בטח בלב בעלה, זה עשינו בדבר. חגור נתנה לה כנה אני טעמה כתוב שכחה זה אמרנו כבר יעללוה בניה ובעלה יום שבת מתחיל בלילה ילדים אני אסכם לכם כל הכבוד לאמא כל הכבוד. כל השיר הזה. שדואג לאמהות. כל הכבוד לאמהות. זה שיר שיר הלל לכל האמהות. גם בשבילי. לכל האמהות. גם לסבתות. זה גם תופס. הם גם אמהות. הסבתות הם גם אמהות. זה מה שהסברנו לאיתמר. שסבתא זה אמא של אב. כן.